הרחוב הישראלי. רבבות אנשים חולקים את אותו המרחב במטרה לעבור עוד יום בשלום. אבל הג'ונגל האורבני תומן בחובו סכנות רבות. אהלן שלום לתותח! זהו צחי, כן כן, אותו צחי שהיה איתך בהקבצה באנגלית, שהפעם האחרונה שנתקלת בו הייתה בטיול הגדול אחרי צבא בקוקו בונגו, או בקיצור, הבן אדם האחרון שרצית לפגוש. איך לצאת בשלום מהשלום, המדריך השלם. הלו. אח שלי! הלו. הסיכול. אני לא לדבר עברית. זבל יסדרות. תראה שכזל. השיחה. ואם לא נותרה לך כל ברירה, רוץ!